שלום לכולם, הגעתם לפודקאסט הגיאופוליטי החדש. נמצא איתנו אריאל מרום, בלוגר גיאופוליטי, שהיה מעורב בהרבה דברים מעניינים, ואני מכיר אותו משהו כמו בסביבות 6 שנים עוד מהתקופה שהייתי כתב בגלובס. ואנחנו נדבר היום על התפתחויות האחרונות בזירה המקומית והגלובלית, אחרי החיסול של נסראללה והכניסה של גדעון סער לממשלה. אריאל, לפני שנתחיל, תציג את עצמך בכמה מילים. ערב טוב, אז אני הפכתי לבלוגר בחודשיים האחרונים ממש, וצברתי תאוצה די מהר, אם יש כ-4 מיליון כבר צופים, צפיות ו-40 אלף עוקבים. האמת, אני משדר בעיקר בשפה הרוסית, לדוברי רוסית סביב לעולם. הסטטיסטיקה היא בערך 56 מדינות. אפילו יש צופים מאיראן, ואפילו יש צופים מקוריאה ומכל מיני מקומות מיפן שאני לא חשבתי, וזה אלפי צפיות. זאת אומרת, זה לא איזה שהוא בודדים. וכמובן, הנושא שמתרחש אצלנו, כאן בישראל ובאזורנו, זה מאוד מאוד מעניין את דוברי רוסית, כי הרבה יש להם קרובי משפחה בישראל, הרבה דואגים. אנחנו מדינה שדי קרובה לליבם, גם לאנשים שהם אבנגליסטים או נוצרים, ואני משתדל בבלוג שלי לדבר גם בהיבטים רוחניים ודתיים לכל התהליכים שקורים. בגלל זה כנראה מעניין מאוד, ומחר אני אגב אעשה בעזרת השם שידור ישיר מירושלים לקראת ראש השנה, שזה גם כן חשוב. וכן, זה מעניין מאוד. בעבר התעסקתי בהרבה תחומים יחסית, אבל בעיקר עבדתי בתחום הפיננסי כ-10 שנים, ובתחום החקלאות, פרויקטים חקלאים בתור כלכלן, פרויקטים החקלאים גדולים בחוץ לארץ בעיקר. אז אריאל, בוא ככה נתחיל לדבר על כמה דברים שנמצאים על הפרק, ובראשם בואו נתחיל דווקא מהזירה המקומית, לא פחות הגלובלית. נדבר על הכניסה של גדעון סער לממשלה, ומה הסיכוי שהממשלה תתרחב, ובפרט נתמקד בסיכוי שייכנס או לא ייכנס שר הביטחון לשעבר אביגדור ליברמן לממשלה. זה משהו שלא היה, שהרבה זמן לא נראה כמו משהו שעומד לקרות. האם בעקבות ההתפתחויות הגיאופוליטיות האחרונות, החיסולים, הטיית הקף לטובת, נקרא לזה, ישראל, משנה את התמונה? יש פתאום יותר סיכוי היום שאביגדור ליברמן יצטרף לממשלה לדעתך? אני חושב שעדיין אין סיכוי גדול שאביגדור ליברמן יצטרף לממשלה, בעקבות דם רע שקיים בין ראש הממשלה לאביגדור ליברמן, שהפך ממש לאויב של ראש הממשלה שלנו, שבמשך שנים האחרונות בעיקר הוא השתלח בו בצורה קיצונית מאוד. הוא אמר דברים שמעולם לא נאמרו, רק אולי ליצחק רבין המנוח זן, ולכן אני חושב שהסבירות היא לא גבוהה. ליברמן ייתכן ויתמוך מבחוץ, זה בהחלט אני רואה בזה אפשרות, כי אנחנו ניצבים היום בפני כנראה התרחשות הרבה יותר רחבה והרבה יותר משמעותית מאשר הייתה לנו בשנה האחרונה, עם כל הכאב שבעצם וספגנו גם מכות לא מעטות ועבדות גדולות מאוד, וכנראה אנחנו ניצבים באמת לפני איזשהו מהלך הרבה יותר רחב שידרוש מאיתנו משאבים, אורך רוח ומאמצים הרבה יותר גדולים. ככה אני מעריך, כי האזור שלנו חייבים לנקות אותו. אנחנו חייבים פשוט, אי אפשר להשאיר את הפצע הזה עם מוגלה בפנים. זה מה שעשו הממשלת אולמרט, מה שעשתה ב-2006 עם מלחמת לבנון השנייה, הוא בעצם השאיר על כנו את הארגון הטרור המשמעותי ביותר על גבולנו. אז זו הסיבה שאנחנו היום סופגים, וכל כך הרבה זמן כבר זה נמשך. ואותו דבר עם החמאס, איחלנו אותו בכפיות, עם כפיות של כסף. כן, אנחנו איחלנו את החמאס, וכל פעם שעשינו מבצע, אני הייתי בתחום הפוליטי בשנים 2009, 2013, 2014, ואני זוכר את המבצע שכאשר
בראשות ראש הממשלה עמדה ציפי לבני. אז באותה תקופה אני גם הייתי פעיל בקדימה. ותמיד מה שהיה מוזר לי, מדוע משאירים את חמאס על כוחו, נותנים בו מכות, אבל נותנים לו גם הזדמנויות, נותנים לו את החבל להשתקם ובעצם לבנות את עצמו מחדש בעוצמות הרבה יותר גדולות. כי כל פעם שניסו לקיים מבצע בעזה, גם ראש הממשלה שלנו וגם לפיד וגם ציפי לבני, כל פעם בעצם ממבצע למבצע החמאס רק התעצם. הנשק שלו גדל, הטווח שלו גדל, המנהרות באורך מאות קילומטרים רק הלכו והתפזרו לעוד אזורים, וזה לא היה מובן. היה ברור שכדי לנצח במלחמה אתה לא יכול לעשות חצי דרך או שליש דרך. חייבים להגיע עד הלום, מה שנקרא. ואני מקווה מאוד, אני מאוד מקווה, גם אם במחיר שזאת תהיה מלחמת גוג ומגוג, כמו שזה כתוב בכתובים, כן? באותו הממדים, אז מתישהו צריך לעשות את זה. ישראל היום, אנחנו מדינה עצמאית, אנחנו עם יכולת ביטחונית ויכולת טכנולוגית מהגדולות ביותר בעולם, אולי אין לנו משאבים הרבה מבחינת נפט, גז, וגם גז יש לנו היום, כן? אבל אולי אנחנו, אין לנו עורף אסטרטגי, מה שנקרא, אנחנו מדינה עדיין קטנה, עדיין, כן? אבל בכל מקרה, אנחנו כבר עומדים על הרגליים, ואנחנו צריכים לנקות את אויבינו, כמו שדיבר ראש הממשלה היום, ואני, אגב, אני מאוד שמח שסוף סוף ראש ממשלת ישראל החל בדבריו לצטט את תנ"ך, את כתבי קודש. אנחנו צריכים להתייחס כלפי כאלה מפלצות כמו נסראללה וסינואר כבני עמלק. הם בני עמלק, צריך להשמידם. אין מקום לנהל מסע ומתן עם בני עמלק. בני עמלק צריך להשמידם. וזה בדיוק מה שאני אומר גם לנוצרים, והם מבינים את זה מצוין. וגם אני חושב שגם בציבור הישראלי התחילו סוף סוף להפנים ולהבין הרבה יותר אנשים ממה שזה היה עוד לפני 10 שנים או 20 שנה. ואני מקווה שזה הולך לשם, לניצחון המוחלט. אנחנו מדברים כמובן, שאתה מדבר על ההשמדה, אנחנו מדברים על המנגנונים הארגוניים, על ראשי הארגונים, מן הסתם. הקו הזה שאתה מדבר עליו, ליברמן מבטא אותו הרבה מאוד שנים. אנחנו רואים גם במקומות שהיית מצפה שיהיו ביקורתיים כלפיו, כמו בתוכנית הפטריוטים, או בבלוג המומחים של דוקטור רוי מילשטיין. יש להם פרגון שאנחנו, מי שעוקב אחרי הפודקאספירה הפוליטית, הגיאופוליטית בחודשים האחרונים, ואחרי הפטריוטים, יכול לשמוע את העובדה שהוא לא מותקף על ידם, הוא לא נמתחת עליו ביקורת, הרבה מאוד פרגון על המקצועיות שלו ועל הקדנציה שלו כשר ביטחון. יכול להיות שאם נתניהו וסער הצליחו להתגבר על אדם הרע ביניהם, האם יש סיכוי אולי שליברמן ונתניהו יתגברו על האדם הרע ביניהם והוא יצטרף לממשלה ויעזור במימוש המדיניות שהוא ניסה לקדם עוד כשר ביטחון או כפוליטיקאי או מבטיחן, לא משנה, הביקורת כלפיו שהוא מבטיח ולא מקיים. אנחנו יודעים היום שהרבה מהמקרים פוליטיקאים מהימין לא יכלו לקדם את המדיניות שלהם מכל מיני סיבות, אבל אולי עכשיו יש הזדמנות חדשה. מה אתה אומר, אריאל? אני חושב עדיין שלא. אני חושב שליברמן הוא פועל לא רק מיוזמתו, וכל מה שהוא אמר, כן, במשך שנים, הרי אני מכיר את ליברמן בערך מ-99, בערך מ-99. והוא היה, בוא נזכור, ליברמן היה מנכ"ל של הליכוד, ליברמן היה יושב ראש לשכה של נתניהו כשהוא ניצח בבחירות לאחר שהוא ניצח בבחירות 96, וליברמן, מכירים אותו בליכוד. למעשה ליברמן נהיה פוליטיקאי בזכות נתניהו ובזכות הליכוד, בזכות המפלגה הזו, אחרת מי הוא היה? הוא בא מהליכוד, אבל ולאחר מכן, במשך שנים ארוכות, הוא היה באמת שר בכל מיני תפקידים בכירים, והוא היה שותף די מלא של הימין. אבל אני רואה את ליברמן בשנים האחרונות שהוא הפך את אורו, הוא יותר, הוא לא אותו ליברמן מה שזה היה לפני 20 שנה, זה בדיוק הנקודה.
זה לא אותו ליברמן, זה כבר פוליטיקאי ממוסחר. יש לו יותר, הוא יותר אדם של מסחר מאשר פוליטיקאי. וכל התבניות וקלישאות שהוא משמיע לאורך כל השנים, פעם אולי הוא היה מאמין באופן מלא. שהוא, אתה זוכר, כולנו זוכרים. הוא אמר שרק קיר מימינו. הרי זה היה קו מנחה שלו בפוליטיקה, בכל הבחירות, שהוא היה אדם שמימינו זה רק הקיר. והוא יוצא נגד ממשלה ציונית, לאומית, ויושב עם ערבים באופוזיציה, עם מפלגות ערביות. אז זה בן אדם שממש הפך את אורו, יש סיבות להניח מדוע הוא עשה זאת, כנראה כדי להציל את עצמו מאימת המשפט, והוא הגיע לאיזשהו דיל מאחורי הפרגות, ובאמת נגדו הרי סגרו תיקים. 18 ארגזים של חומר נעלמו, כי לא היו. 8 שנים או יותר נמשכה החקירה נגדו. מה, הכל היה סתם? החוקרים לא ידעו מה הם חוקרים? אני חושב שיש פה דברים הרבה יותר עמוקים, ונתניהו, שיש לו גישה, וזה מאוד חשוב, אנחנו באולפנים יכולים לדבר מה שאנחנו רוצים. בסופו של דבר לנתניהו יש את הגישה לחומר המודיעיני. ואני חושב, אני מניח, שעל פי חומר המודיעיני, שיש למוסד, לשבק, לכל הגורמים הרלוונטיים, אני בספק רב אם ליברמן יוכל לשמש תפקיד כלשהו בממשלתו של נתניהו. זו דעתי. אז איך הוא מונה בפעם הקודמת? בשר ביטחון? הוא מונה במשרד הביטחון, נזכור שזה היה, ב-2017-2018. זה לא היה לפני שנתיים-שלוש. זאת אומרת, הדברים השתנו מאז? הדברים בהחלט השתנו מאז. הדברים בהחלט השתנו. וגם נתניהו וגם פוליטיקאים אחרים עשו דין וחשבון. וצריך גם להבין שנתניהו לא לבדו מחליט. יש לו את הממשלה, יש כל מיני שם כוחות בתוך הממשלה של נתניהו. גם בתוך הליכוד בהחלט יש כל מיני כוחות. אני חושב שליברמן הוא מהווה היום אנטגוניזם, ובצדק. הוא רכש את האנטגוניזם הזה ביושר. אני ככה מבטא אנטגוניזם בצורה דיפלומטית, מה שנקרא, כן? בשפה של משרד החוץ. ביושר הוא רכש את האנטגוניזם שלו, ולכן התנגדות לליברמן תהיה אדירה ורחבה בתוך הממשלה של נתניהו, וגם נתניהו עצמו לא ירצה את ליברמן. גם בזמן מלחמה, גם בזמן מלחמה, גם אחרי שגדעון סער, שגם עליו יש שמועות שיש עליו מידע שגרם לו לעבור צד, אז המידע הזה שיש עליו, הוא לא נעלם, אז אם יכול להיות בתקופה אחרת, יכול להיות שאם שר חוזר, שנייה, יכול להיות שאם גנץ ואיזנקוט חוזרים, יכול להיות שמאחורי הקלעים יחליטו לעשות סדרי עדיפויות אחרים, כי אי אפשר גם להתעלם מזה שיש לו 15 מנדטים עכשיו בסקרים. אוקיי, סקרים זה לא בפועל, זה דבר ראשון. בסקרים אפשר לצייר כמה שאתה רוצה מנדטים, ואני עבדתי בסטטיסטיקה. במערכות בחירות אני יודע בדיוק איך עושים את הסקרים, חרטה ברטה. היום זה סקרים חרטה-ברטה, כבר לפני עשור הם לא היו רלוונטיים, היום זה בהחלט חרטה-ברטה. ומה שיותר חשוב, שר עם כל, עם כל השלדים שבארון שיכולים להיות אצלו, הוא עדיין בתוך ליכוד, נתפס כמישהו מתוך הליכוד, הוא פרש מתוך הליכוד, שר היה מדורג במקום מאוד גבוה בליכוד, הרבה שנים, ולכן שר הוא חלק גם אלקין, אלקין עם שר, הרי גם אלקין הוא קודם כל הוא דתי, ציוני, הרבה שנים, כל השנים היה בקדימה ולאחר מכן בליכוד, הם שניהם נתפסים כנטע שייך. ליברמן נתפס עם המפלגה הרוסית שלו, מפלגה הרוסית שלו, פרו-רוסית, הוא נתפס כנטע זר, הוא לא חלק מאותו הרכב האותנטי והלאומי של נחוץ כרגע כדי לנצח במלחמה. עכשיו, אם מלחמה תהיה גדולה, ואם האיומים יהיו גדולים ואסטרטגיים, אני בהחלט מעריך שגנץ ואיזנקוט שוב יצטרפו לממשלה, ואני מברך על זה. אני חושב שגנץ ואיזנקוט יש להם מה לתרום. לסמל ליברמן, שרק כולו פקה-פקה 20 שנה, אין מה לתרום לממשלה הזו. הוא הפך
את כל הדברים שהוא דיבר עליה. הוא פשוט בשנתיים האחרונות שם איקס גדול, כל מה שהוא סיפר סיפורים שהוא איש ימין, התבדו כלא נכונים בכלל, הוא מוכן לשבת עם ערבים בקואליציה עם ערבים, כן? אופוזיציה עם ערבים זה כמו קואליציה עם ערבים, עם מפלגות ערביות, מה ההבדל? ולהשתלח, להמשיך להשתלח בממשלה, בכל הזדמנות. גם השנאה שלו כלפי הציבור הדתי, החרדי אני מדבר. אני כאדם, אני בישראל מגיל 12, כן? אני שירתתי כאן בצבא, ואני גם סיימתי ישיבה תיכונית 5 שנים. בן אדם שמציג את עצמו כציוני, הוא לא יכול לדבר בצורה שליברמן מדבר כלפי ציבור שומר תורה ומצוות. הוא מדבר כמו שר החוץ הרוסי, אנטישמי, ככה מדבר ליברמן. והוא מדבר על ראש הממשלה בדברים שאני לא רוצה לחזור עליהם, על אותם מילים שהוא אמר שפרשה אז מערוץ בשידור חי, שאני לא רוצה לחזור עליהם. ככה מדברים על אנטישמים. אגב, אם אתם תקראו, הישראלים פשוט לא קוראים את זה, אבל בפייסבוקים אנשי ליברמן כותבים דברים איומים, דברים שכתבו בעיתונות של גרמניה הנאצית כלפי החרדים. כל כך הרבה שנאה יש שם. אז מי הוא ליברמן? של מי הוא נבחר? במימון מי הוא נבחר ונבנתה מפלגתו? מי מקדם אותו? בואו נקרא, הנה לא מזמן התפרסם מחקר אדיר בארצות הברית על מעורבות הרוסית בבחירות במדינות מערביות, כולל בישראל. מה לדעתך? רוסים בקרמלין מקדמים איזו מפלגה בישראל? ש"ס? את בן גביר מקדמים. את מי מקדמים בישראל רוסים? התחקיר שאתה מדבר עליו, אנחנו נשים פה גם לינק במידע על הסרטון, הוא התפרסם בוויינט, הוא התפרסם לדעתי גם במאקו, אחרי שהוא התפרסם גם בעיתון אמריקאי גדול, ומה שאנחנו יודעים אבל על סוג ההדלפות האלה שמגיעות לעיתונות המיינסטרים, ואחרי זה לעיתונות בעולם, ואחרי זה לעיתונות המיינסטרים פה, זה מידע מגמתי. אנחנו ראינו את הפרטים האלה, אבל אריאל, כולם עושים את זה. זאת אומרת, כמו שמפלגה מקומית כזו או אחרת יכולה להיות עם אפיליאציה, אני לא רוצה להגיד לשרת אינטרסים, אבל להיות עם איזושהי אפיליאציה גלובלית כזו או אחרת, כולם פועלים ככה, כל עוד שהמפלגה שלו לא מואשמת אפילו ברמז, בדברים חמורים כמו, אני לא רוצה להזכיר אותם כדי לא לרמוז, אבל אין דברים שירים. כן, אוקיי, אני מסכים עם זה. מפלגות יכולות לקדם אג'נדות ששייכות לאיזשהם ארגונים בינלאומיים. למפלגות בחול, כן, יכול להיות שיתוף פעולה ואינטראקציה בין כוחות פוליטיים השונים והוא קיים. לצורך העניין, מפלגות קומוניסטיות שיתפו פעולה זו עם זו. אז גם מפלגות ליברליות משתפות פעולה זו עם זו. זה בסדר, אבל כאן מדובר על משהו אחר. פה יש הבדל מהותי. רוסיה היא מדינת אויב כלפי ישראל. רוסיה מחמשת את איראן כדי להשמיד אותה. למה ליברמן טס 5 פעמים לבלרוס ללוקשנקו? מישהו ענה על שאלה הזו? מישהו חקר את העניינים? חקרו. אתה זוכר את הפרשה שלו שהוא בתוך השירותים קרא את הנייר שהשגריר בבלרוס? אני מכיר את זה, אבל אני אומר, כמו ש אני רציתי להגיד על הכתבה שהתפרסמה בוויינט, על אותו תחקיר, זה פינס, כולם עושים את זה. זאת אומרת, זה שמראים שמשקיעים כסף. בחברות PR מקומיות, כדי להריץ קמפיינים, כדי להריץ בוטים. כולם עושים את זה. השאלה אם כולם מקדמים אינטרסים זרים. השאלה אם מה האינטרסים הזרים שהוא מקדם או משרת, שהופכים אותו לפסול. כי הוא לא נפסל לערוץ הכנסת, הוא לא נפסל להיכנס לממשלה. עכשיו לא כל דבר הגיע לבית משפט. מי שרשאי לפסול זה רק הבית משפט, רק הבדלת. נשאר את זה ככה, האם נתניהו ירצה לומר להכניס אותו לממשלה מרצונו, וליברמן אולי יסכים, האם לדעתך יוטל וטו כזה או אחר, לא רוצה להגיד בקריצה או לא בקריצה, לא רוצה לרמוז כי אני לא יודע, על ידי מערכת הביטחון הישראלית ואו האמריקאים? זה קשה לי מאוד להעריך, אני חושב שוב, שהמידע לאורך השנתיים האחרונות, הרי
המצב בעולמנו מאוד השתנה לפני שנתיים וחצי עם הפלישה הרוסית לאוקראינה. אוקיי, מלבד המלחמה הקטנה שלנו פה אצלנו באזורנו, יש מתחוללת כבר שנתיים וחצי מלחמה אדירה במרכז, בלב אירופה, בין רוסיה לכל מדינות המערב על אדמת אוקראינה. זו מלחמה על אדמת אוקראינה, כאשר מצד רוסיה, מצד אחד יש רוסיה, סין באופן חלקי ואיראן. איראן מספקת תחמושת, שהידים, את השהידים, המזלטים, כבדים לרוסים במאות יחידות. אלפי אוקראינים נרצחו מאותם השהידים שאיראנים מספקים לרוסיה, אוקיי? מצד שני, יש 60 מדינות מערב, קואליציה מערבית, אשר תומכת בעם אוקראיני, באוקראינה להילחם ברוסים, להתגונן בעצם, להתגונן על אדמתם נגד הפלישה הרוסית. אוקיי, זה נשים בצד. ואנחנו כאן בישראל, אם יש בין מפלגה א' שיתוף פעולה עם מפלגה ב' בארצות הברית, זה עניין אחד. אבל מה דעתך אם היה שיתוף פעולה בין מפלגה ישראלית למפלגה איראן? היית אומר אותו דבר, אז מה, כולם משתפים פעולה, אז גם אנחנו נשתף פעולה? רוסיה היא מדינת אויב, כמו איראן, אין הבדל. מי שמשתף פעולה עם הרוסים, בכל דרך שהיא, הוא משתף פעולה עם האיראנים, כמעט כמו עם האיראנים. כי כל המידע המודיעיני הרגיש שלנו, הוא עובר דרך הרוסים לאיראנים. ולכן פה זה הבדל שונה. יש הבדל אם יש לנו מפלגה בישראל שמשתפת פעולה עם מפלגה ליברלית בצרפת, או בלונדון, או בכל מקום אחר, לבין לשתף פעולה שנים ארוכות ולהישען על הדוב הרוסי בקרמלין, עם דם על הידיים, במיוחד... אבל שוב, מה ההבדל בין, בין הישענות על ארצות הברית לבין הישענות על רוסיה מבחינה טכנית? כל עוד ש... זה אולי דווקא יתרון שלנו כישראלים, כישראל, שיש לגורמים שונים במערכת קשרים עם כל העולם, וכל עוד שרוסיה היא לא מוגדרת כמדינת אויב, והיא לא מדינת אויב, אז אין בעיה, ואם יש בעיה, אז תגידו שיש בעיה. אוקיי, אז יש פה עניינים גיאופוליטיים ודיפלומטיים. אנחנו רוצים לשמר יחסים, מה שנקרא ליישר הדורים עם הרוסים, ולא לצאת נגדם באיזשהו עימות ישיר. וזה נכון, וככה צריך לעשות. אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים לתמוך באג'נטים שלהם, כן, בשולחיהם, לפעול בישראל בתפקידים בכירים. לך תדע, אולי מידע זלג ממשרד הביטחון בתקופה מסוימת לחמאס, וכתוצאה מזה ספגנו מכה כזו. אנחנו לא יכולים לדעת. עוד תחקירים צריך לעסוק בתחקירים עמוקים. צריך לחקור לא רק מה שהיה שבוע לפני שביעי בספטמבר. אני מציע לחקור מה שהיה מ-2017 במשרד הביטחון. אולי ימצאו דברים מעניינים. אנחנו זוכרים איך שר בישראל העביר מזלט לראש הממשלה הרוסי בלי אישור. זה היה בזמן ביקור בארץ, נכון. אתה יכול להזכיר את הפרטים? נכון, אפשר להזכיר פרטים, אבל שוב, זה לא העניין, זה לא האיש. אוקיי, זה לא באמת העניין, אבל עכשיו הדברים, המאזן הכוחות, הוא השתנה, וישראל סוף סוף כנראה תצטרך גם לבחור איזה צד. אגב, אנחנו לא יודעים מי ינצח בבחירות בארצות הברית, וזה יכול לשבור לנו כלים. ולכן מרווח פעולה שלנו הוא מאוד מצומצם, וזה לא הזמן להיכנס למסע ומתן פוליטי, רחב, ארוך, ריקודים תימנים. כן, צד התימני. אתה מכיר? אנחנו בישיבה בשבתות, בערב שבת, בגלל שהיו תימנים, הם היו עושים את הריקודים התימני. שני צעדים אחורה, שני צעדים קדימה, שני צעדים אחורה, או צעד אחד. אז זה לא הזמן, אנחנו צריכים לשמור על ממשלה לאומית, על ממשלה שרוצה לקדם את ישראל, לא לפתור את הבעיה להרגע, לקדם את ישראל ל-30 שנה קדימה. זאת אומרת, ההחלטות שכרגע מתקבלות, האסטרטגיות, המדיניות, הן צריכות לשמר אותנו 30-50 שנה לפחות. ולדעתי, אני לא התבעתי לנתניהו בבחירות האחרונות, חמש בחירות האחרונות שהיו ברצף. אני לא תומך נתניהו, כן?
אני אומר את זה באופן ישיר, אין פה זה. אבל אני חושב שסוף סוף נתניהו התחיל לקבל החלטות מדיניות אסטרטגיות שיתנו את הפירות שלהם במשך עשרות שנים קדימה. ואת הנתיב הזה צריך לשמר. ויש חשש גדול מאוד שרוסים יכולים לחבל במהלך הזה, כי הם מעוניינים לשמר את נסראללה, נסראללה כבר לא יהיה, אז חיזבאללה או מישהו שם יבוא. רוסים מעוניינים לשמר את חמאס, כי הם מקבלים את אנשי חמאס משלחות של חמאס וחיזבאללה בקרמלין. יש המון פגישות, זה פומבי, לוחצים להם ידיים. אז הם רוצים נכון. לשמר את חמאס, רוצים לשמר את חיזבאללה, ולכן כל מי שכרגע ביחסים טובים עם הרוסים, הוא בעצם משטאפ של חמאס וחיזבאללה. אין מילה אחרת, צריך פעם אחת להגיד שחור על שחור ולבן על לבן, צריך לעשות בירור חמץ. אנחנו אמנם לפני ראש הממשלה ולא לפני פסח, אבל זה הזמן לעשות בירור חמץ ולעשות בחירה בין אורים לתומים, מה שנקרא. אנחנו או בלבן או בשחור. אני רוצה לשאול אותך לגבי התגובה של המרחב, נקרא לזה הרוסי או הפוסט-סובייטי או הגוש הלא מערבי, לאירועים במזרח התיכון בשבועיים האחרונים, אל תתפוס אותי אם זה בדיוק שבועיים פלוס מינוס, ברגע שישראל התחילה להראות שיש לה יכולות ויש לה אומץ להוציא לפועל את היכולות שעד עכשיו רק נרמז עליהן, ושבמשך הרבה זמן שאלנו את עצמנו איפה הן, והיו לנו הרבה שיחות בתקופה האחרונה ובכלל, ושנינו היינו לא מאוד אופטימיים, לדעתי היית הרבה יותר פסימי ממני, אבל משהו השתנה עכשיו, אנחנו לא יכולים להמשיך באותו קו פסימי, הקשרים של האויבים של ישראל עם רוסיה היו די מדהיגים, ופתאום נסראללה נעלם, וחמאס כנראה סוג של נעלם. איך הם מקבלים את זה? איך הם מקבלים את זה שבני הברית שלהם וההשקעה שלהם הם במזרח התיכון, בציר הזה של דרך המשי שאמור להתחיל בסין ואמור להיגמר אולי לא יודע, בנמל התקיע בסוריה, דרך, אם נקרא לזה, עם שיתוף פעולה כלשהו של לבנון, יש להם את הגישה לים התיכון בסוריה, לפני כן יש להם השפעה בעיראק, זאת אומרת, כל הדרך מסין, דרך אפגניסטן, איראן, עיראק, סוריה, לבנון, הים התיכון היה פתוח בפניהם, ופתאום זה מאוים. השקעה של שנים, איך אתה רואה את זה, ומה אתה, כשאתה מסתכל על הרשתות ועל המגיבים והבלוגרים והפרשנים באולפנים שלהם, מה אתה רואה? אוקיי, אני רואה בעיקר ככה, צריך להבדיל פה בין העם רוסי או ברית המועצות לשעבר, לבין הרובד הפוליטי והפרו-פוליטי, כן? כי כל התקשורת בשפה הרוסית, כולל בישראל, הם כולם ממומנים על ידי מישהו. כן, אני לא מכיר למשל עיתונאים דוברי רוסית שלא ביקרו בשגרירות רוסיה בישראל, כאשר שגרירות רוסיה כל שנה הייתה עושה בדן תל אביב את המשתה החגיגי ביום העצמאות שלהם כביכול, עם סנדוויצ'ים עם קוויאר. אז כולם לקקו שם את הקוויאר. אז צריך פה להבדיל בין מי למי אנחנו מדברים. העם הפשוט אוהד מאוד את ישראל. העם הרוסי, יש שם הרבה אנטישמים גם, אבל חלק מאוד גדול הוא כן תומך בישראל, ובטח שלא באנשי חיזבאללה וחמאס. כי לראות איך פוטין לוחץ ידיים לאסה, לחמנאי, לא לחמנאי, לנשיא הזה שמת כבר שם, ורייסי, כן? ולאנשי חמאס וחיזבאללה, לא נעים, לא לכולם נעים לראות את זה. הממסד רוסי משתגע. כל הקלפים שלהם, האמת, קרסו בשנה האחרונה, במיוחד בחודשים האלה, בחודשיים האחרונים, כן, זה קרה ממש בחודשיים האחרונים. כל המגדל הקלפים שהם בנו בהשקעה אדירה קרס. ואנחנו צריכים בגלל זה לא להמית, אלא להמשיך את הלחץ, כי בצד שני גם נאטו ילחץ על רוסיה, לא יהיה להם כוח להתעסק במה ש... אני חושב, אגב, שפוטין יצטרך לפנות מלטקיה ומטרטוס הסורים את כוחותיו, כי הם יהיו מאוימים עכשיו במסגרת מלחמה כוללת. וטוב שהם יתפנו, לא טוב לנו שהם יישארו, צריך לגרום לכך שהם יתפנו.
זה לא אומר שצריך להכות בהם בנשק, כי אחרת אנחנו יכולים לספור. עכשיו, תגובה רוסית, וזה כנראה לא יהיה טוב. עכשיו, יש פה עניין נוסף. זה שהלך, אני באמת הייתי יותר פסימי, כי אני לא חשבתי שיהיה לנו כל כך הרבה מזל, תעוזה וכנראה ברכת השם. יש הרגשה היום אצל אנשים באמת שהם קצת יותר קרוב לעולם הרוחני, שיש לנו השגחה מאוד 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 קרובה. אנחנו כנראה קרובים ממש אל תוך הגאולה ותקומת ישראל. ושוב, אני, בגלל שאני נמצא בשיח הבין דתי הזה באופן יומיומי, אז כן, לי חשוב לומר את הדברים האלה. הפרשנים באולפנים לא אומרים את הדברים האלה, כן? כי מי שאומר, הוא נתפס כמשיחי. יש לי פרשנות קצת רציונליסטית שמסבירה, מסבירה את אותה, את אותו מזל או השכחה, וזה שאנחנו בנויים ומתפקדים קצת אחרת. אני אומר למשל על נתניהו, שהוא לא, הוא ראש ממשלה בישראל, לאו דווקא נתניהו. זה לא ראש כמו נשיא או שליט מדיקטטורה שמוריד הוראה, והיא טריקלס דאון למטה במורד הבירוקרטיה. הוא סוג של, אני קורא לזה שסתום. והאורגן הזה שנקרא המדינה הישראלית, הוא לא איזושהי מערכת בירוקרטית שיש לה תורה סדורה והכל עובר בשלבים ביעילות כזו או אחרת. לא. יש פה איזשהו כאוס מאורגן, או כאוס נשלט, שבו הרבה מאוד מידע זורם בהרבה מאוד מקומות, בלי היררכיה, בלי פחד. אנשים יכולים להגיע לשר הביטחון ככה, אזרחים, ואני שמעתי על זה. אנשים יכולים להגיע לכל מי שהם רוצים, לפעמים במרחק של טלפון או וואטסאפ או שניים. ההייטק התגייס. אנשים חזרו לשרת בצבא עם הידע האזרחי שלהם, עם הכישרון והניסיון שלהם. צהל קלט אותם. צהל לא עומד באומס של הקבלה של אנשים שרוצים להתנדב בחזרה. מוקמות יחידות. אני, שום דבר מהדברים האלה סודות, זה דברים שנאמרים בגלוי וכתובים בגלוי וכלולים אפילו בהודעות של דובר צהל, בהערות אגביות. לדעתי זה הסוד. זאת אומרת, גם אם האויבים שלנו ראו תמונה מסוימת של ישראל לפני השיבה באוקטובר, מאותו רגע הגוף הזה נמצא בהשתנות טוטלית. זאת אומרת, יכול להיות שאנשים שינו את דעתם, וככה שינו את תפקודם, ושאתה מכפיל את זה במאות אלפים, אתה רואה תוצאה שלא יכולת לחזות קודם. כן, קודם כל אתה צודק, אנחנו מדינה יותר קטנה, ולכן זה מאפשר שליטה ישירה, זה נקרא שליטה ישירה, מההנהגה הבחירה ביותר אל תוך קבלת ההחלטות בשטח, מה שנקרא המבצעיות, לאו דווקא של הצבא, של כל המנגנון בכלל. דבר שני, אנחנו באמת התלכדנו כעם, כן, כעם התלכדנו סביב האיום הגדול שבא עלינו מכל החזיתות, כן, כי אז אנחנו לא רק מנהלים איזשהו מבצע מוגבל, אנחנו באמת נמצאים עכשיו בזמן מלחמה על קיומנו, ואנחנו מיועמים מכל החזיתות, ובהחלט גם זה תרם, בהחלט גם זה תרם. תאר לעצמך אם המצב היה שונה, ואחרי אוקטובר היו בורחים מישראל מאות אלפים בתור מהגרים לארצות הברית. תאר לעצמך מה זה היה קורה. הרי זה יכל לקרות, זה יכל לקרות תבנית מסוימת, כן? אתה צודק, כשאני הסתכלתי, זה אחד הסימנים לדעתי שהיו יכולים הסימנים מאוד מדהיגים שהם לא קרו, וכל עוד שלא היו תורים בנתב"ג, אפשר היה להבין שהמצב לא עד כדי כך קשה. אוקיי, כן, אז אנחנו פה באמת התגייסנו, נעמדנו לדגל, מי שיכל, אני בגיל כבר כזה ובמצב בריאותי שאני אישית לצורך העניין לא יכול. אבל אני עושה את עצמי, זה הכלי, זה הנשק שלי. זה הנשק שלי ושל הרבה אנשים, של כל הבלוגרים, שאנחנו מדברים בשפות שונות, ואנחנו כל אחד, אין לי פייסבוק אפילו, כן? אני בן אדם מאוד ישן, אני סגרתי את הפייסבוק ב-2010. אבל הנה פתחתי יוטיוב ואני משם. אבל אני מתכתב הרבה, כן? התכתבתי עם הרבה מאוד בלוגרים דוברי רוסית מכל מיני מדינות שהם תמכו באמת בישראל, וסיפקתי ותרגמתי להם הרבה מאוד מידע. תודה רבה ל-GPT, כן? תודה רבה ל-GPT, זה באמת מאוד מייעל את העבודה. ולעזור לדבר החשוב, לאסטרטגיה. תראה, אנחנו אמנם זכינו לשורה של ניצחונות
ניצחונות משמעותיים מאוד. חיסול נסראללה, אני לא חשבתי שדרג המדיני שלנו יקבל את ההחלטה הזו, במיוחד בזמן ביקור של ראש הממשלה בנאומו באום. זה למשל, זו הייתה הפתעה הכי גדולה עבורי במסגרת המלחמה הזו בכלל, כן, בשנה האחרונה. דבר שני, ההצלחה הגדולה עם הפיפרים, כל הכבוד למוסד. היה לי פודקאסט, היה לי סרטון משלי על נושא הזה, בנושא של מבצע שבאמת הוא, אבל אתה יודע, לכל מטבע יש שני צדדים לכל מטבע. גם הם למדו שגם מקרר יכול להתפוצץ. אתה יודע כמה במקרר אפשר לשים חומר נפץ? לא רוצה לחשוב. עשרות קילוגרמים. עשרות קילוגרמים, הרבה מאוד. מספיק 2 קילו כדי להוריד דירה, מה שנקרא. אז נתנו להם רעיון, כי אני קראתי גם את הבלוגרים שלהם, של הצד האפל, והם אמרו, גם ככה אפשר, לא ידענו. אז זה עוד יכול לחזור, הבומרנג הזה, לכן כמה שזה הצלחה אופרטיבית ברמה המבצעית, בזמן ניהול מלחמה, אבל זה עוד עלול לחזור כבומרנג. כי אל תשכח, את כל הציוד האלקטרוני שלנו אנחנו רושים בסין. ומי יזרים לשם איזה משהו, היא לא יודע, כן? במחשב, במסך, במקרר. אתה חושב שיכול להיות שאנחנו פה... אתה חושב שיכול להיות שאנחנו הפרנו פה איזושהי אתיקה של מלחמות, של מאבקים כאלה ואחרים? ואני יודע איך אפשר לענות על זה. אפשר להגיד, ברגע שארגון טרור הוא לא כמו מדינה, זאת אומרת, אם ישראל הייתה נלחמת, נלך אחורה, שישראל נלחמה במצרים, אני לא חושב שהיא שקלה לחסל את ההנהגה המצרית, יכול שכן, אני זוכר במאומם אולי דיבורים על זה, אז אני לא רוצה להגיד שלא, אבל דברים כאלה לא נעשו, והם לא נעשים בדרך כלל, וברגע שאתה נלחם בארגון טרור זה לגיטימי, אתה חושב שפה אולי כן יהיו כאלה שיראו בזה איזושהי עליית מדרגה והסלמה והפרה של אתיקה, שאנחנו נוכל לחטוף על זה בחזרה? כן, אנחנו פה פתחנו איפשהו תיבת פנדורה. זה לא, תראה, אם אתה מוכן ללכת לסוף, זה כבר לא משנה. כי אם אתה הולך להשמדה מוחלטת של האויב, אז זה כבר פחות חשוב. אז לא יהיה מי שיעשה לנו את זה בחזרה, אבל צריך להשמיד עד הסוף. זה בדיוק העניין. אבל אם לא, זה עלול, כן, לבוא אלינו, לא רק אלינו אגב. מקררים יכולים להתפוצץ גם בפריז וגם בברלין. אנחנו נתנו לרעיות, ואני, אוי ווי ווי, אם זה יקרה בלונדון, ואז כולם יגידו, זה בגלל ישראל, זה המוח היהודי נתן להם רעיות. זה אגב פחד האסטרטגי להמשך. אבל זה כרגע פחות משנה לנו, אנחנו חייבים לנצח במלחמה, ואז אנחנו מורידים סיכויים לזה. דבר נוסף, עדיין יש עלינו איום אסטרטגי שאף אחד מהעיתונאים, אני רואה הרבה, כן, חדשות כדי לאבד את המידע הזה, שלא מדבר על זה. כנראה אוסרים על זה, כנראה הצנזורה לא מאפשרת לדבר על זה. יש הרי צנזורים בכל הערוצים הגדולים, בתקשורת הגדולה, יש צנזורה צבאית. ואני לא יודע, שוב, אני לא יודע כמה אפשר להגיד, אני אגיד באופן עדין. אגב, זה לא רק זה, אני גם שלחתי, שעשיתי משהו, רעיון, שלחתי אותו לדובר צהל, הבנתי שהם עובדים עם בלוגרים, הם עובדים עם אינפלואנסרים, נכון שאנשים יכולים לא לשלוח את זה ושדברים ידלפו, וזה קורה, אבל... כן, חייבת להיות אחריות. בכל מקרה, הכוונה שלי שחייבת להיות כאן אחריות של כל אחד ואחד. אבל לפי מה שאני יודע, ואני יודע את זה לא מזמן המלחמה, אני יודע את זה בזמן עבודתי במוסקבה, אני עבדתי במוסקבה 39 חודשים במצטבר, בין השנים 2014 עד 2020, ושמעתי שם לא מעט דברים, מכל מיני אנשים. ואני חושב שמערכת ביטחון שלנו בהחלט יודעת את הכל. ראש הממשלה שלנו וקבינט וכל השרים הבכירים בהחלט יודעים את הדברים שהציבור לא יודע. אבל ייתכן מאוד שהאיום המשמעותי ביותר הוא עוד לא מאחורינו. זה שהשמדנו חמאס על אלפי ואלפי הטילים שלו, זה שהצלחנו
לערוף ראש לחיזבאללה ולהשמיד עד עתה אלפי ואלפי טילים שלהם, זה הכל מצוין. וצריך להמשיך ולקטוש ולקטוש וכן לכבוש. אני תומך במבצע קרקעי. למרות שברור שיהיו עבידות, כן, לאף אחד פה לא תומן ראש בחוץ. אני כששירתתי בצבא, על עיניי הייתה יציאה מהצהל, מהדרום לבנון החפוזה. זה הרי היה ב-99, ואני התגייסתי במרץ 8. אז אני זוכר, התמונות כשעמדנו בבסיס והסתכלנו על טלוויזיה, וראינו איך חיילי צהל האחרונים יוצאים מהלבנון, ואני הייתי על קו, כן, שם לא שירתתי, אבל עשו לנו פעמיים לדעתי סיור על הקו. הנסיגה הייתה, אני חושב, במאי 2000. או 99, או מאי 2000. זה היה באיחוד ברק, הוא ניצח, אני ב-99, כן, במאי 2000. אז אנחנו זוכרים את התמונה, זאת הייתה טעות איומה, כי מאז חיזבאללה התעצם, אבל כולם דיברו על זה, אין טעם לעזור על הדברים, שכולם כבר עשרות פעמים ומאות ואלפי פעמים הזכירו אותה. אבל אנחנו צריכים היום מחדש לכבוש שטח שיהווה עבורנו איזשהו שטח סטרילי. אתה יכול לטעון, הרי מה זה משנה? הם יבנו מערך טילים שיחסה על השטח. מה זה 10 קילומטר היום? אנחנו, אגב, הרבה דברים לומדים ממלחמה בין רוסיה לאוקראינה. אנחנו רואים איך שדה הקרב ממש השתנה. מה שהיו דברים נכונים לפני עשור, הם לא רלוונטיים עוד היום. ולכן נכון שעבור מזלטים ועבור טילים, 10 קילומטר פה ושם זה לא משנה, כן? אבל יש פה עניין אסטרטגיה. אנחנו צריכים להראות שאנחנו מוכנים לפעול מאוד מאוד חזק, לרבות פגיעה בכל הבחירים, זאת אומרת, אף בחיר לא בסוריה ולא באיראן, הם לא צריכים להיות בעלי חסינות. ואם איראן רק תעז לתקוף אותנו, צריך למחוק אותה, לא להחזיר לה במכות כמו שאנחנו עושים עם תימן, כן, עם החוצים. צריך למחוק את ההנהגה האיראנית. אתה ער לטענה שיכול להיות שאיראן לא רצתה מלחמה במועד הזה, היא איכשהו נגררה אליה, ולכן היא גם לא מגיבה עכשיו כי היא מסתפקת בנזק, אני לא יודע אם אנחנו הגענו עד כמה נגיע או הגענו להשמדה אפקטיבית של חיזבאללה וחמאס, אבל קצצו לה את שתי הזרועות שנועדו ללפות אותנו. אני לא חושב שהם רצו שזה יקרה ושזה יקרה עכשיו. ברור שלא, ולכן לכן אסור לעצור וצריך להרוג ראש של נחש, כי הנחש הזה, אחרי שהוא ספג שתי מכות מאוד חזקות, החמאס וחיזבאללה, וגם החוצים חטפו, כן? פעמיים חטפו טוב מאוד. אבל זה לא מספיק. אנחנו חייבים להכניס את חרבנו אל תוך ליבו של הנחש הזה. למה? כי בזמן הזה שאנחנו נותנים להם הפוגה, הם לא תוקפים אותנו לפורה, אנחנו לא תוקפים אותם, הם מכינים לנו פצצת יום הדין. צריך לזכור את הדבר הזה. הם עכשיו יאיצו את פיתוח נשק הגרעיני. אני אגב חושב שיש להם כבר נשק גרעיני. זו דעתי בלבד. זו האנליזה האישית שלי, שיש להם כמה ראשי קרב גרעינים בצורה כזו או אחרת. אני לא מומחה לנשק גרעיני, אני רק יודע דברים כלליים שכתובים באינטרנט מבחינת איך זה בנוי ועל מה אפשר להלביש את זה וכדומה. ולכן אני אומר, כל זמן הזה שאנחנו נותנים לשלטון האייתולות, הם ינצלו אותו להרכבת נשק יום הדין נגדנו. ואת זה אסור לנו לאפשר. ואני בטוח שראש הממשלה יודע בדיוק איכן נמצאת, באיזה שלב אני מתכוון, נמצאת התוכנית הגרעינית של איראן, ולא מה שמספרים לנו בתקשורת. כבר אנחנו למדים היטב. כל מה שמספרים לנו בתקשורת זה כדי לסבן לנו את העיניים ואת האוזניים. זה הכל שקר. כל הדוברים הרשמיים של בית הלבן, של אום שמום, זה הכל שקר. אנחנו כבר יודעים את זה.
ולכן כל מה שהם מספרים, אנחנו צריכים להבין שלא כך הדבר. כשאני שומע את בלינקן מדבר כלפי הציבור, כן, מול המצלמות, אני מבין שמה שהוא מספר זה לא נכון. 30% לפחות ממה שהוא מספר זה לא נכון. וצריך תוך כדי ניתוח שורות של הטקסט להבין בעצם מה הוא מסתיר. לא משהו לא מספר לנו לנתח. וכל הפרשנים באולפנים יושבים, 10 אלה, אותם האנשים 20 שנה, כן, הם בערך אותם האנשים, לא השתנה הרכב, אני לפחות זוכר אותם, מאז הצבא ככה הם ישבו, עד היום יושבים, רובם, כן? והם מנסים... אתה יודע, חלק מהפוליטיקאים והשמות ש... טוב, היום זה כבר מעטים, אבל חלק מהשמות של הפוליטיקאים הלבנונים הבכירים, אני זוכר אותם בתור ילד בגיל חד ספרתי. שאבא שלי היה עשה מילואים במלחמת לבנון הראשונה. את אמנון אברמוביץ' אני זוכר עוד לפני השבוע, לצורך העניין. והוא בערך אומר אותם דברים. בכל המבצעים שאנחנו ניהלנו, אמר תמיד אותם הדברים. אני יכול במקומו לדבר, ואני אגיד מה שהוא חושב, לדעתי. כן, כי עם מילים אפשר לשחק, במילים אפשר לשחק, המשמעות תהיה אותה משמעות. אבל לענייננו, אני חושב שהאיום האסטרטגי המוקרן עלינו מאיראן הוא לא הוסר. ולהפך, אנחנו נכנסים עכשיו לטווח הזמן המסוכן ביותר. זו התקופה המסוכנת ביותר, כי אנחנו עלולים לספוג איזושהי מכה, לצורך העניין לא מאיראן. אני לא חושב שאיראנים בעצמם ישלחו עלינו משהו לא קונבנציונלי. אבל יש טורפדו, לצורך העניין אנונימית, כן, טורפדו, שיכולה להגיע לחוף גורדון בתל אביב, והאיראנים יגידו, זה לא אנחנו. זה החות'ים. מה נעשה אז? אם תמחוק לנו, אם הטורפדו הזה ימחוק לנו כמה רובעים בתל אביב, שכונת בבלי, תיעלם. יש לי שאלה, כמה לדעתך יש להם גיבוי מרוסיה וסין לעשות את זה? במיוחד לאור העובדה שאנחנו לא רואים שהיו הישגים מזהירים, זאת אומרת, יש הישגים לרוסיה בשדה הקרב באוקראינה, אבל זה לא הבליצקריג שכולם ציפו לו, זה לא... אני לא רוצה לצאת בהצהרות, להגיד רוסיה מסתבכת באוקראינה וכו', כי בכל זאת הם די כבשו שם את המזרח, אבל זה לא נעשה בקלות ובכיף כמו שהיה נדמה שזה הולך להיות. אז אנחנו לא יודעים כמה רוסיה וסין היום במקום שהן יכולות להיות עדיין הצד השני במוזניים, כן. מול ארצות הברית. יכול להיות שהן מורתעות, הן לא יכולות להרתיע. איפה זה עומד לדעתך? קודם כל, כנגד זה אני אומר שני דברים. האמריקאים ברחו מאפגניסטן בחפוזה, ברחו לפני שנה, כל העולם ראה את זה. האמריקאים די ברחו מעיראק, ברחו, הם לא תכלס שימו שם את העבודה. היום מאוד קשה לנצח במלחמה קונבנציונלית. מאוד קשה, היא טכנולוגית, היא רחבה, ושוב, צריך לזכור, רוסיה לא נלחמת באוקראינה לבדה, מאחורי אוקראינה יש קואליציה של עשרות מדינות בראשן ארצות הברית. ולכן הכוחות המתקוששים הם בעצם שווי משקל. וכשיש לך שני מתאפקים בעל אותם יכולות ואותם טכנולוגיות ואותם משקל, אז קשה מאוד לנצח. זו בדיוק מה שקורה כרגע. אבל אני אומר, הם ינסו לשבור את המשוואה. המלחמה הבאה שלנו תהיה כנראה לא קונבנציונלית, וגם כנראה מלחמה בין רוסיה לארצות הברית או בין נאטו, היא תהיה לא קונבנציונלית. פוטין לפני יומיים, הוא שינה את הדוקטרינה של שימוש בנשק גרעיני שלו, באופן רדיקלי. למשל, אחד השינויים, סעיפים, מדבר שכל איום, גם אם הוא לא גרעיני, רוסיה רשאית, להשתמש בתגובה בנשק גרעיני. זאת אומרת, טיל שטס לכיוון מוסקבה, רוסים לא יכולים לדעת, יש שם ראש קרב גרעיני או לא. זה מי ששיגר יודע. הצד השני רואה טיל לכיוון מוסקבה. איך הוא אמור להגיד? הוא יכול לשלוח בחזרה טילים גרעיניים, ואחר כך להגיד, אנחנו חשבנו שזה מלכת מנע גרעיני, על מוסקבה, על קרמלין. מה תעשה עם זה? כאילו, מצד שני, יש להם את הזכות גם לעשות את זה. כי שוב, הם לא יודעים איזה סיכון מולם עומד. אנחנו נכנסים לתוואי מאוד מאוד מסוכן. כאשר אין מנצח ברור בקרב, המצב עלול רק להשתבש.
הוא לא הולך להציב, הוא הולך להשתבש, ולכן ההכרעה, המכה על משטר האייתולות, עכשיו היא חייבת להתבצע ולמחוק את המשטר הזה, לשחרר את העם האיראני. יש לי הצעה בשבילך, שיכול להיות שמלחמה קונבנציונלית זה לאו דווקא בנשק גרעיני, אנחנו, מה שישראל עשתה בשבועות האחרונים, ובגלל זה הוא כל כך הפתיע, זה הייתה הפתעה באמת, באמת טובה, כי זה סוג היכולות שאפשר היה לדמיין אם ישבת ואימצת את הדמיון, מה היכולות שצריך לעשות, ואז מה שכנראה, אם זה מה שאפשר לעשות וצריך לעשות, אז אולי ישראל עושה את זה, והרבה שנים לא ראינו את זה, ועכשיו ראינו שישראל יודעת לעשות משהו שהוא מעבר להפצצת מבנים. כי הרבה מאוד שנים זה כל מה שראינו, וזה גם משעמם וגם מיותר. אי-קונבנציונליות כאן בעצם אומרת, אנחנו מסתכלים על מה עומד נגדנו, ואנחנו לא מחויבים לכל מה שנעשה בעבר, שזה נגיד תמרון קרקעי, הפצצת מבנים, כיבוש שטחים עם שריון רגלים בגיבוי ארטילרי, אלא אומרים, אוקיי, נסתכל לך, האויב שלנו בנוי, ופשוט נמשוך לו את השטיח מתחת לקיור. ולכן ראית את המהלך שנעשה בלבנון, שזה, לא יודע אם אפשר לספור מנשיא איראן, ואז הניה, ואז הביפרים, מכשירי קשר, הורדת קנים בדרום, הורדת קשרים בדרום, ואז הורדה של הסלה. יכול להיות שאנחנו הולכים למשהו דומה, גם באיראן, יכול להיות שהמסר של נתניהו לתושבי לבנון לגבי זה שחיזבאללה תפס אותם בבני ערובה, והיום מסר דומה שהוא מעביר לעם באיראן. יכול להיות מה לדעתך אנחנו יכולים לראות כאן שהוא לא קונבנציונלי במובן הזה, שזה לא עוד הפצצה סתם וזה לא עוד חיסול סתם, אלא איזשהו רצף בלתי נתפס של פעולות שכן יכול להכריע את האויב. הרי שנים המערב התכונן לזה. שנים אנחנו שומעים על זה שחילות אוויר מ-15 מדינות התאמנו פה. שמענו שהגיע פה F-22 אמריקאי שהייתה כתבה מעניין בכלכליסט על התפקיד שלו במתקפה, ושארצות הברית לא שולבת את הקלף הזה כל כך בקלות, כי היא לא רוצה לחשוף אותו, ואם היא מוציאה אותו מארצות הברית זה רק לקראת איזושהי מכה גדולה שהיא זקוקה בה ליכולת חמקנות ורדאר מתקדמים. מה לדעתך נראה, אריאל? בהחלט. לאי-קונבנציונליות יש הרבה מאוד רובדים. החל מהרובד הפסיכולוגי בכלל, כי האפקט, היעילות של לוחמה פסיכולוגית, ואפשר לומר שמה שבלוגרים עושים, חלק מהבלוגרים, כן? יש בלוגרים שפותחים לך מחשב ומספרים איזה מחשב הם קנו, ויש בלוגרים שעושים משהו אחר, הם חיילים של לוחמה פסיכולוגית, בהחלט כן. ותחשוב, אם לוחמה פסיכולוגית גורמת להיפוך למהפכה שלטונית. האם זה נשק אי-קונבנציונלי? בהחלט כן. בהחלט כן. לכן גם אפילו לוחמה תקשורתית פסיכולוגית יכולה להביא לשינוי אסטרטגי במחנה של האויב שלך. זה בהחלט אני מסכים. יותר מזה, יש עד הפצצה הגרעינית שהיא עומדת איפשהו בסוף, יש בערך 40 שלבים. יש מישהו, לא זוכר את שמו כרגע, איזשהו מדען אמריקאי שפירט את 40 השלבים עד שמגיעים ללחוץ על הכפתור הגרעיני. שיגור טיל גרעיני זה כאשר הכל ניסינו, שום דבר לא צלח, וזה כמפלט האחרון. אז בין לבין יש למשל, זה כל מה שהחקינג, לפגוע בתשתיות אזרחיות, זה מאוד יעיל. זה יותר יעיל מהפצצה. כי אם אתה פוגע במערכת חשמל, הולכת חשמל, אני מדבר על ייצור והולכת חשמל. אם אתה מדבר במערכת ביוב והמים, זה משמיט, זה משתיק את החיים. כן? היום כמה אתה תצליח לשרוד באיראן ב-40 פלוס מעלות בלי חשמל. הנה, יש היום בעיות במצרים עמוקות מאוד, גם עם משק מים וגם עם האנרגיה. זה גם כן סיפור גיאופוליטי שמאוד קרוב אלינו, סוג של פצצה מתקתקת במה שנקרא באחורי שלנו, כן? במגרש האחורי שלנו, עם 100 מיליון תושבים. כן? זה מגרש האחורי, 100 מיליון תושבים, ועם צבא ועם כל הדברים. אז יש פה הרבה, הרבה מאוד סוגיות ועניינים, אבל יש פה בעיה רק אחת. מולנו עומד נחש בין 80 ומשהו, שרוצה להשמיד אותנו, והוא ישתמש בכל היכולת להשמיד אותנו. ולנחש הזה הזמן עוזל, יש לו חיים קצוצים,
יש לו שעון מתקתק קצוב, לא קשור אלינו, כן? מה שהטבע נתן. והוא יודע את זה. הוא חי, הוא מתעורר כל בוקר, ואומר, אם אני מחר ימות וישראל תמשיך להתקיים, זה לא טוב לי. והוא עלול לקבל החלטה שלא יהיה לו אכפת לו מהצבא שלו, מהעם שלו, משום דבר. הוא רוצה להיות קרוב לאללה. וכדי להיות הכי קרוב לאללה, מבחינתו הוא יכול ללחוץ על כפתור, הוא יכול להורות, להורות על זה. ופה יש לנו סכנה. לאיראן יש אלפי טילים בליסטיים, ולא יודע כמה אלפים של מזלטים כבדים שעלולים, שיכולים לחסות. אנחנו ראינו, הם שגרו עלינו 40 מזלטים, ובערך 20 טילים. 5 טילים חדרו. אחד מהם בשדה תעופה צבאי ליד, במרכז הארץ. אז כולם צחקו, הוא פגע בגדר. יופי שהוא פגע בגדר, אבל אם היה זה ראש קרב גרעיני, מה היה קורה לראשון לציון? היינו מאבדים שלישיר? אנחנו מוכנים לקחת סיכון כזה? זה בדיוק מה שהם ניסו. הם ראו שהם משגרים 20 טילים בליסטיים, 3-4 יגיעו. אם זה יפגע בפינה הזו של ראשון לציון, חלילה, אני סתם מדבר על ראשון, או בפינה הזו של העיר, זה פחות משנה, נכון? מבחינה אסטרטגית. ולפי שוב, מה שאני יודע, רוסים סייעו לאיראנים בבניית, קודם כל, הצנטריפוגות, מערך הצנטריפוגות שלהם, בבניית מתקן גרעיני בבושר. צריך לזכור שמאות סטודנטים איראנים כל שנה, אם לא אלפים, מאוד בטוח, פיזיקה גרעינית, חשמל, כל המדעים המדויקים שרוסיה טובה בזה, מתמטיקה, לומדים באוניברסיטאות ברוסיה במשך כבר 30 שנה. וכמובן גם עובדים, עוברים את הסטאז', הם עושים גם את הסטאז' בכל מיני מתקנים ממשלתיים, כנראה גם במתקנים גרעיניים, כנראה במתקנים גרעיניים שמשרתים את משרד הביטחון הרוסי, כי לא מספיק להרכיב ראש קרב גרעיני, צריך גם לתחזק אותו נכון. למשל, פגז רגיל, פגז 155, כולנו מכירים, כן? אם הוא ישכב 40 שנה בתנאים נאותים, לא יקרה לו שום דבר. אתה מכניס אותו לטומט ויורה. אבל פגז גרעיני הוא לא יכול לשכב 40 שנה. צריך לתחזק אותו, כי הוא מאבד מכוחו, וכאשר מפלס יורד מהרף המסוים, הוא הופך ללא שמיש. ולכן זה לא רק לייצר, זה כל הטכנולוגיה שמסביב. ואני חושב, אני לא חושב, אני בטוח, שרוסים וגם הסינים וגם הפקיסטנים כנראה, לפקיסטן יש עשרות שנים נשק גרעיני. האם אפשר להניח שדרך פקיסטן לאיראן זלג איזשהו מידע וטכנולוגיות, ואולי גם מעבר לרק מידע וטכנולוגיות, סביר להניח שכן. ובסין יודעים לייצר את כל סוגי השבבים שנעוצים לתוך הטילים הדור 3. אולי לאמריקאים יש את החמקן F-22 עם כל מיני טכנולוגיה שאין לסינים. אבל שני דורות אחורה בטוח שיש להם. ולכן, וטילים הם קיימים בליסטים משנות ה-60, לכן זה לא בעיה. וזו הסכנה הגדולה. אנחנו, אסור לנו לתת לאיראנים, למשטר האיראני, להתקיים עוד שנתיים. זה יכול להיות גורלי עבורנו. ולכן אני חושב שצריך לסיים כמה שיותר חזק, כמה שיותר מהר בצפון, ויחד עם אמריקאים, יחד עם קואליציה הבינלאומית, לא סתם אמריקאים גררו לאזורנו כל מה שהם רק, כל מה שצף נמצא אצלנו. כן, אני שוב, אני לא פרשן צבאי מדי, כן, אני לא מבין בסוגי האוניות בדיוק מה סוג טיגן רוגה לבין כזה או אחר, וכמה טילי שיות יש, וכמה יש טילים גרעינים של טריידנט על צוללת גרעינית אמריקאית מסוג וירג'יניה או סיבוב. זה אני פחות או יותר רק את ראשי תיבות. אז הם גררו לפה כל מה שצר, זה לא סתם, בהחלט. לארצות הברית יש כאן מערך במזרח התיכון, ובסופו של דבר אנחנו יודעים שהנשק שתלוי על הקיר הוא מתישהו יורה, כן? ומתישהו נועד לראות. כשמייצרים פגזים, הם לא נועדו כדי לחלק סוכריות. לפגז יש רק משמעות אחת. זה ליפול על ראש של האויב, ועדיף יום אחד קודם ממה שהפגז שלו נופל עליך. וזו בדיוק הדרך המחשבה שצריכה להיות. נתניהו כנראה לבחירות הבאות כבר לא ילך. לכן הוא כרגע משרת את עצמו,
אל מול בורא, כאשר הוא יעלה לשמיימה, ישאלו אותו מה עשית ומה לא עשית. ושם הוא יצטרך, הוא לא יצטרך, הוא לא צריך לחשוש מבית דין בהר. הוא צריך לחשוך רק מבית דין הגבוה. זו דעתי אולי האזוטרית יותר. כן, אנחנו מדברים בנוחות, מה שנקרא, כמו שאני מדבר עם הצופים שלי בדרך כלל. אז, ואני חושב שכן, זו המשמעות. אנחנו עומדים מול החלטות מאוד מאוד חשובות, וחובה עלינו לקבל אותן. אני רציתי להגיד משהו מאוד, גם כן, לא דיברנו על זה בכלל, בהיבט הכלכלי. אני חושב שדווקא נושא הכלכלה, כן, והמשק, הם נושאים ברמה היומיומית שלנו, של כולנו. הם הנושאים הכבדים ביותר והמורכבים ביותר והכואבים ביותר. אנחנו נכנסנו למלחמה הזו עם יוקר מחייה ועם עשרות אחוזים בתוך האוכלוסייה שלנו במצבים כלכליים מאוד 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 מורכבים. והמלחמה כמובן והקורונה ואחר כך המלחמה הם מאוד פגעו בעסקים הקטנים. ואני חושב שבמקביל הממשלה ואולי דווקא שר ישחק במגרש הזה, כי כרגע אף אחד לא משחק מהשרים שלנו במגרש. זה הכי כואב. כולם נהיו רמטכ"לים. יש לנו יותר מדי רמטכ"לים. אתה יכול בסביב ראש שולחן הממשלה לירוק, ואתה תפגע ברמטכ"ל לשעבר. כן? כולם רמטכ"לים. אז זאת הבעיה, ואף אחד לא מטפל בעסקים הקטנים. אז אם כבר שר מצטרף לממשלה, אז שיקח דווקא על עצמו תיק כלכלי של העורף, כי זה עמוד שדרה של העורף, העסקים הקטנים, חשוב שהלוגיסטיקה תימשך. אני שומע, שוב, כמו כולם, כן, אני רק עם האוזניים קצת יותר מחזיק אותם פתוח, כמו היחידת תקשוב במודיעין, מה קורה, אנשים כבר, יש עם זה בעיה, יש עם זה בעיה. עסקים קטנים כמעט ולא שורדים. אנחנו עלולים לאבד את העמוד שדרה הכלכלי שלנו, להיפגע מאוד קשה, ויהיה לנו בעיה, אם אנחנו נכנסים למלחמה ארוכה עכשיו בצפון, להחזיק את הלוגיסטיקה הזו, כי כנראה יהיו לזה מחירים משמעותיים. אנחנו עוד לא בתוך זה. אתה צודק לגמרי, אני מסכים. זה די ידוע היסטורית שחברות נפגעות בזמן מלחמה, יש איזושהי, נכון שיש הרתמות, ונכון שיש עלייה ברגש הלאומי, ויש התגייסות, אבל מצד שני, יש מובדים שבהם יש החלשות, התפוררות, דברים, מרקם חברתי וכלכלי נפגעים. אני אתמול היינו באיזושהי מסעדה, והמסעדה הייתה, מסעדה שאני מכיר אותה הרבה מאוד שנים, זה לא אופייני לישראל, אפילו מסעדות כאלה שקיימות כל כך הרבה זמן, והם עשו שיפוץ, והחמאתי להם על השיפוץ, והמלצר אמר שהשיפוץ היה בעקבות שריפה של פרוטקשן. זה לא היה, זאת אומרת, אני רציתי להחמיא על השיפוץ, אבל הוא היה עצוב, אמר, השיפוץ רצו לעשות בגלל פרוטקשן, ולא רק זה, הוא אמר שזה לא הייתה הפעם הראשונה, והוא אמר דברים מדהימים, אנחנו יודעים, שפרוטקשן הרבה פעמים מבוסס על היכרות קודמת ועל היכרות אישית, ופה היה מדובר על גורמים מחול שהגיעו על מנת לסחוט פה גורמים מקומיים. זאת אומרת, יש פה, נקרא לזה סכנה לעורף, שאפילו סוג של סמי ביטחונית. ואתה מדבר על גדעון סער שיקח תיק כלכלי, יכול להיות שהוא צריך לקחת תיק כלכלי, יכול להיות שאפילו את המשרד לביטחון פנים באיזשהו שלב, באיזשהו מובן. אתה צודק, ואני אשמח לדבר איתך על כל הנושא הכלכלי והחברתי בהרחבה, אולי בתוכנית הבאה. מה אתה אומר? כן, בהחלט. אני תשמע, אני אגיד עוד משהו. אני בתחילת השנה עבדתי כעובד קבלן, כמובן, כן? כי אצלנו המעסיק הגדול של עובדי קבלן מיהו? הממשלה, כן? במשרד האוצר. באגף הפיקוח על הביטוח וקרנות הפנסיה וחסכונות הפנסיונים. ואני נחשפתי לחומרים איומים כאשר הגעתי לשם, וראיתי איך אנשים נלחמים, אנשים הקטנים במרכאות, נאלצים להילחם נגד המערכת המשומנת של חברות הביטוח,
דווקא עכשיו, בתקופת מלחמה, וכל כך קשה להם מול המנגנון הזה, ואני כשהגעתי, העיכוב בטיפול בתיקים היה 8 חודשים. זאת אומרת, מאז המלחמה לא טיפלו בתיקים. זה אני נותן עדות, והייתי בן אדם היחיד שהייתי אמון על תקשורת כתובה במחלקה. בסוג העבודה שלי. והיו אלפי תיקים, יותר מ-1,000 תיקים תלויים באוויר, עכשיו בטוח יש יותר. ולכן, כן, יש כאן חשיבות איומה, ואוחד לתושבי הצפון. הרי צפון ספג כבר כל כך הרבה מכות, וכנראה הוא הולך עוד לספוג את הגל, אולי יהיו פחות רקטות, בעזרת השם. אבל כנראה את הגל הכלכלי, הכספי הזה, את העול הכספי הזה, הוא הולך לספוג עכשיו. זה בעצם יהיה כמו שבצונאמי. קודם כל המים בורחים, ואחר כך הם שוטפים אותך. זה בדיוק האתגר הגדול, ולדעתי חשוב בכל הממשלה אשר תהיה, לעשות הפרדה מובהקת. יש שרים שעוסקים בתחומה בפן הביטחוני, כן, כל השרים הרלוונטיים, וכל השאר לא מדברים על ביטחון, לא מתעסקים ביטחון, מדברים על שירותי בריאות, על שירותים ציבוריים ועל נושאים כלכליים, ולא סתם מדברים. עושים, הגיע הזמן משהו לעשות, וקודם כל לעשות זה רגולציה, שאנחנו בזמן מלחמה זה מצב מיוחד. זאת אומרת, זה לא רק האנשים צריכים להתגייס. התרומות והכל זה הכל יפה, אבל זה לא מחזיק מעמד לאורך זמן, ובטח זה לא מספק את פתרונות לכולם. זה איפשהו מחלחל, ואיפשהו ברוב המקרים לא. ולכן המדינה צריכה להיות הרבה יותר פרואקטיבית, במיוחד מול רשתות השיווק, שחונקות אותנו עם המחירים. חונקות אותנו. הנה, לא מזמן, סתם סייג, זה בטוח יהיה מעניין לכל אחד, כי אנחנו עכשיו לפני החגים, וכולם עושים קניות לקראת החג, אז נתנו היתר לייבא דבש. כן? כי יש מכסה מאוד גבוהה, מכס מאוד גבוה על ייבוא דבש מבחוץ, בגלל שהיה מחסור בדבש לקראת חגים, פתחו את המכסות לייבא ללא מס, ללא מכס את הדבש, וכמובן היו רשתות שיווק שחגגו על זה, ייבאו את הדבש בכלום מחיר, דבש בחול עולה $4 לקילו, אני יודע את זה, עד $4 לקילו, עד $4 לקילו מחיר הדבש לצורך העניין, באירופה, בספרד לצורך העניין. ורצו למכור את זה כמעט במלוא המחיר. אז ממשלה עשתה כאילו שריר, היא אימה עטתה. אם אתם עושים, תתנו הנחה מה שהתחייבתם. והם במכרזים התחייבו למחירים, זה בדיוק העניין. הם התחייבו באיזה מחיר הם ימכרו את הדבש. אז לא צריך להיכנס בכלל למסע ומתן איתם. לאיים או משהו כזה. כנסות במיליונים. לא עמדת בהתחייבות בזמן מלחמה, אתה סוג של בוגד כלכלי. אתה מחבל כלכלי. מי שפוגע בציבור, בכיס של הציבור, באופן רוחבי, באופן הלוקתי, הוא מחבל כלכלי. ככה צריך להתייחס לזה. לא פחות מזה. כמו שאנחנו מתייחסים לאויבים, למשטפים של אויבים, ככה צריך להתייחס גם לאלה שפוגעים לנו כלכלי, שלא נותנים לאזרחים את הזכויות שם. מה זאת אומרת? בן אדם חולה בגיל 80, והוא צריך להילחם בבירוקרטיה ולהוכיח שהוא כן סיעודי, לא סיעודי, עד שהוא מת. ואז החברה אומרת, יופי, אנחנו כבר לא אמורים לשלם, אנחנו כל כך רצינו לשלם לו, אבל בינתיים הוא נפטר. בן אדם 4 חודשים היה בחוספיס של חולי סרטן על ערש דווי, מה שנקרא. והם התאפקו איתו לשלם, לא לשלם, עד שהוא נפטר, אמרו, יופי, אנחנו מאוד מצטערים, כן, תנחומים עמוקים, אבל אנחנו כבר לא צריכים לשלם. זה פשוט היום ונורא, וזה מה שקורה. התאגידים הגדולים כן מנסים לנצל את הציבור הרחב, והממשלה פה צריכה להילחם. במקום הצרות היא כאן צריכה לעמוד להגנה של הציבור. זה יהיה הרבה יותר יעיל מכל ההשתלחויות שהם עושים באולפני הטלוויזיה, אחד עם השני, זה אמר ככה וזה הוא אמר ככה, שכל שר יהיה אחראי על התחום שלו ויפעיל את מלוא
מלוא הכוח של הסנקציות שהחוק מעניק לו. יש המון סנקציות, אני התפלטתי כשנכנסתי לעבוד במשרד האוצר, באגף הפיקוח, יש סנקציות, זה לא שאין מנגנונים לתפעל את זה, הם פוחדים, הם לא רוצים, אולי הבן שלי יעבוד בחברה כזו או אחרת בתור סמנכ"ל, זה השיקולים שלהם, לא הציבור, שאותה סקינה בקיבוץ תמות, מה אכפת לשר? יש לו עניין בזה בכלל, הוא בדק אחד מהתיקים מה שקורה אצלו, הוא שלח מישהו שיבדוק, וככה בכל נושא, שר לכלכלה, שר, יש לנו שרים יותר מכל ממשלה בעולם. אין עוד ממשלה שיש לה 30 ומשהו שרים, עכשיו שר יצטרף, יצטרכו שוב להרחיב את שולחן הממשלה, אנחנו משלמים על זה, כל שר ולשכה עולות לנו מאות מיליונים, ואנחנו משלמים את המחירים הכי, היה דוח לפני יומיים, שאנחנו מדינה הכי יקרה ב-OECD. זה ההישג שלנו. למה? למה המוצרים פה הכי יקרים אם אנחנו רוב המוצרים מייצרים? נכון, יש חלק מה שאנחנו מייבאים, אבל הרוב אנחנו מייצרים. אז צריך להיות פיקוח, במיוחד בזמן מלחמה, מצב מיוחד. אסור להקפיא מחירים בכלל. בזמן מלחמה צריכה להיות הוראה ברורה מאוד להקפיא את כל המחירים. שבן אדם לא יחשוב במילואים, אתה יודע בכמה מילואימניקים נתקלתי שיקרו להם ביטוחי רכב ב-80%. והוא צריך בין עזה להתקשר לחברות ביטוח, להשוות מחירים, הקפיצו לו ב-3,000, ב-4,000 שקל ביטוח רכב. זה העושק, זה הגזל. ופה צריכה להיכנס לכל השרים המיותרים, 20 שרים, ולטפל בזה. על זה הם צריכים לעמוד ולדבר בכנסת. וכאן אסיים באיחולי שנה טובה, שלכולנו תהיה שנה טובה, שקטה, בטוחה יותר, ולא רק לשנה הקרובה, לדורות קדימה. אנחנו כעם שספג מכות ועלבונות במשך 2,000 שנה, זכאים לזה, ויש לנו כוח להביא את זה בזכות עצמנו, בלי להישען על אף אחד אחר, ולהיות תלויים בחסדו. בעזרת השם אמן, חג שמח ושנה טובה. לאריאל ולכולם, תודה לכם. להתראות. להתראות. תעצור הקלטה. כי אם אני אלחץ על אדום, זה לא לפסול, אתה צריך לעצור שם. כן, רק... לא משנה.